ואחד יתפוס אותנו. האזעקה, זה עלול לגרום לכל אחד מאיתנו לתחושת בהלה ולחץ. לגיטימי. איך נוכל לעזור למי שנקלע למצוקה רגשית? התשדיר הזה ייתן לכם כמה כלים. זה פשוט. רק 4 פעולות. סליחה? קודם כל, להרגיע אותו. ולתת לו תחושה שהוא לא לבד. אני איתך, אני לא עוזבת אותך. ואז לשאול שאלות מעוררות. שאלות שמעודדות את הנפגע לחשוב. לא שאלות של כן ולא. לאן רצית להגיע? הביתה. איך אתה גר? סחוף. בשלב השלישי, למנוע תחושת חוסר אונים ולאפשר לו לבחור פעולה. אתה רוצה להתקשר מישהו? אני מעדיף לאסוף את החפצים. לסיום, לסכם את המצב ואת סדר האירועים. תודה, זכה. עכשיו כל רגוע. אתה יכול להמשיך? תודה. זכרו, להרגיע, לשאול, להפעיל, לסכם את המצב. די פשוט.